מה, זה אצלך, אפשר לראות את הדיפרנס. אז תעביר לי את זה. בטח, אני אשלח לך את הסרטון. תשלח לי את הסרטון. ערוך, אני עורך אותו. בסדר. אתה רואה, ככל שהוא מתייבש, הוא מתפלס. הבנתי, בסדר. הוא נמתח. הוא גם יראה מים, ומים זה עוזר לו. וואו, איזה יפה. באמת עולם אחר. יפה מאוד. כן. זהו, כן, רק לא... יש לך מדיח, זה מדיח? כן. מעולה. אז יש לך מדיח, אז הכל בסדר.